שלום לכם וברוכים הבאים לשיחה נוספת של PMI. במסגרת הפרויקט הזה אנחנו מספרים לכם ומביאים לכם את הסיפורים של מנהלי הפרויקטים באשר הם. היום נמצא איתי רונן. שלום רונן, רונן זילברשטיין. ברוך הבא. שלום אילנית. רונן, אתה יוצא היחידה הטכנולוגית של חיל המודיעין, יש לך 21 שנות ניסיון בהובלת פרויקטים וניהול פיתוח גלובלי. אתה ניהלת תחום מכשירי קצה בחברת Sky and Space, יש לך תואר ראשון בהנדסה אלקטרונית, ואתה חבר מנהל ב-PMI. אכן, וגם תואר שני מאוניברסיטת תל אביב בתחום ה-Executive MBA, מנהל עסקים. מעולה. אז אנחנו תכף קצת נספר עליך, אבל לפני זה יש סיפור שבעצם בשבילו אנחנו נמצאים כאן, אז נתחיל אותו. אני אתחיל אותו ב-22 בפברואר 2019, אתה תספר לנו מה היה לפני זה אחר כך. אז ב-22 בפברואר 2019 שוגרה לחלל החללית הישראלית, חללית בראשית, החללית הפרטית הראשונה אי פעם ששוגרה לחלל. נתחיל רגע מסיפורי ההצלחה של החללית. החללית הינה סיפור מדהים בקנה מידה עולמי, כאשר כל סוכנויות החלל עקבו בכיליון עיניים אחרי מהלכה של החללית בראשית, שעשתה הרבה דברים, כאשר העמותה SpaceL, עשתה לא רק את בראשית. אם אנחנו כבר מדברים על העמותה, אז נתחיל מזה שהעמותה הפיצה את סיפור בראשית למעלה ממיליון תלמידים בארץ, ועוד, אני מניח, הרבה יותר בחול, וגרמה לילדים כבר לחלום על מה שהיה אז אפקט אפולו. שהיום נקרא אפקט בראשית. שהיום נקרא אכן אפקט בראשית, שקודם כל אם אתה יכול לחלום, אז ככל הנראה אתה גם יכול להגשים, ואין באמת גבולות אמיתיים. זאת אומרת, אם אתה רוצה, אתה יכול. כמו שאמרו אצלי בזמנו ביחידה, ידע, רצון ומסירות יהפכו את הבלתי אפשרי לאפשרי. אז באמת אחד מספורי הצלחה, מעבר לזה שזו חללית פרטית לא ממשלתית, שהצליחה באמת לעשות את הבלתי נתפס, או מה שנחשב באמת כחלום רחוק מאוד בשביל הרבה אנשים, היו כאן, כמו שאמרת, הרבה מאוד דברים שהובילו להצלחה בקנה מידה בינלאומי. אחד הדברים באמת היה העלות המזערית של החללית הזאת לעומת חלליות אחרות. אכן, הפרויקט עצמו נאמד בכ-$100 מיליון. עכשיו, אני רק אציין עד כמה מדהים הסכום הזה. כל פרויקט אחר שהיה לידו מוכר במיליארדי דולרים ומעלה. זאת אומרת, קודם כל, על הפרויקט הזה עבדו ב-CO כ-250 איש. אם אני מדבר על משימה סינית, שהייתה באותו זמן, שרצה במקביל למשימה של בראשית, צ'אנג E3, מנהל המשימה דיבר בזמנו על כ-30,000 מהנדסים שעבדו על הנחתת הסינית. זאת אומרת, 30,000 מהנדסים, רק הפיירול מדובר על כמה מיליארדים. כל תוכניות החלל האמריקאיות דיברו על כמה מיליארדים. עכשיו, אנחנו מדברים פה על שינוי קונספט מאוד מהותי. מי שבעצם התחיל את התחרות זה עמותה בשם X-Prize. X-Prize מוכרת לנו מכל מיני צ'אלנג'ים בתחום הרפואה, בתחום התעופה. אחד הצ'אלנג'ים שלהם היה חציית האטלנטי. ואחרי חציית האטלנטי, מה שקרה, שהתחילה תעופה מסחרית שחוצה את האטלנטי. עכשיו, ככל הנראה, הם רצו ליצור את אותו דבר גם בתחום הירח. ליצור נחתות פרטיות, שבעצם יראו שבסכום יחסית נמוך, אפשר לנחות על הירח ולהביא מטענים אל הירח בצורה סדירה. עכשיו, בראשית, אחרי שנאסא ועוד סוכנויות חלל אחרות ראו את ההצלחה של בראשית, גם הם באו ופנו אל המהנדסים שלהם ואמרו להם, חבר'ה, תקשיב, אתם זוכרים את הפרויקטים של $1 מיליארד? עדיין יש כאלה,
אבל בואו תסתכלו כרגע איך אתם עושים הרבה יותר פרויקטים שהם בראשית, ופחות פרויקטים של $1 מיליארד, כי אם עושים פרויקט אחד של $1 מיליארד והוא נכשל, אז $1 מיליארד נזרקו לפח. אם עושים 5 פרויקטי בראשית ואחד מהם לא עובד, אז עדיין יש לו 4 פרויקטים שכן עבדו. אתה בעצם היית מנהל הפרויקט הראשון של הפרויקט הזה של בראשית. איך הגעת בכלל לפרויקט הזה? זהו סיפור מדהים כשלעצמו. התקשרה אליי ידידה מאוד טובה שלי, בחורה בשם נירית, וסיפרה לי את הסיפור הבא. דוד שלי ממנכ"ל עמותה שהולכת לבנות חללית ולהנחית אותה על הירח. אמרת לה, נירית, סיפור נחמד, אני לא יודע, זאת אומרת, מה, לא 1 באפריל, אלא יותר אוגוסט, אבל סיפור הזוי. אמרתי, לא. דוד שלי, דוקטור ערן פריבמן, ממנכ"ל עמותה שקוראים לה SpaceIL, שהולכת להנחית חללית על הירח. טוב, הסכמתי להיפגש עם הדוד, הסקרנות עבדה פה שעות נוספות. הוא למעשה חיפש מה? הוא חיפש סמנכ"ל תפעול, נכון? לא סמנכ"ל תפעול, סמנכ"ל פיתוח ומנהל תוכנית. זאת אומרת, זה 2 תפקידים שבעיקרון הם בקונפליקט אחד עם השני, אבל בעמותה קטנה כמו SpaceIL דאז, אז מה שנקרא את הקונפליקטים פתרתי עם עצמי בבית. כי כביכול מנהל תוכנית דורש משאבים מסמנכ"ל הפיתוח. עכשיו, כיוון שהייתי גם סמנכ"ל הפיתוח וגם מנהל התוכנית, אז בעצם דרשתי משאבים, או בניתי את המשאבים בעצמי. מתי הבנת שהתוכנית הזאת זה לא סתם איזה חלום או פנטזיה, אלא זה משהו שבאמת באמת עומד לקרות, ושאתה הולך לגרום לזה לקרות? אני אתחיל מזה שלא רק אני גרמתי לזה לקרות, היה צוות שלם ומדהים, שכל אחד עשה בזמנו את השרביט הקטן שלו, וזו הייתה עבודת צוות מדהימה, גם של SpaceIL וגם של תעשייה אווירית, שגרמו לחללית לקרום עור וגידים, וכמובן לתורמים, שזה מוריס קאן אדלסון, שבלעדי התרומה הכספית האדירה שלהם, המיזם לא היה מתרומם כפי שהוא התרומם. השם הראשון של החללית היה בכלל חביתוש, נכון? אכן, כשאני הגעתי לספייס-איל ב-2013, קראנו לחללית בשם חיבה של חביתוש, כי היה לנו דגם מאוד נחמד, שנראה כמו חבית שדימתה את החללית. עכשיו, קראנו לו בחיבה רבה חביתוש, והבאנו אותה לכל מיני הרצאות ולכל מיני הדגמות, ועד שהייתה תחרות לשם רשמי, אז החללית אכן כונתה חביתוש. ואיך הגעתם לשם בראשית? SpaceIL הגיעה לשם בראשית כאשר עשתה בעצם תחרות שמות, שלאחר מכן היה איזה פולינג לאיזה שם ייבחר. מי התחרה בתחרות הזאת? מי נתן לכם של רעיונות לשמות? הרבה חברים מתעשיית החלל. זאת אומרת, יש פה את קהילת החלל, שהיום מובילים אותה כל מיני גופים, כאשר ביניהם גם יש את גוף מדהים בשם הורייזן, שגורם, הוא בתחת סוכנות החלל הישראלית, ובעצם מפיק תחתיו מפגשים של התעשייה ושל גורמי החינוך בארץ. יש פה קהילת חלל בארץ מאוד, מאוד גדולה ומאוד ערה. שהיא כנראה תלך ותתפתח עוד בעקבות אפקט בראשית. שהיא אכן כבר מתפתחת עוד בעקבות האפקט בראשית. יש כבר היום 3 לוויינים בחלל, אחד מהם כבר עוד מעט מסיים את תפקידו, שבנו אותו תלמידי תיכון מהרצליה, לפרויקטי דוכיפת. אז תעשיית החלל פה אכן תפסה תנופה, וזו רק תעשיית החלל, זה גם כל התעשיות התומכות בה.
תאמר לי בבקשה, כשאתה נכנסת לפרויקט רונן, באיזה מצב מצאת אותו, ומה היו הצעדים הראשונים שלך שם? כשאני הגעתי לפרויקט, הפרויקט היה לאחר גיוס כספים ראשוני, ואני בעצם החלפתי את אחד היזמים, את יונתן, כאשר הוא המשיך לעשיית תואר בחו"ל, בתחום מדעי המוח, ואני החלפתי אותו בתור מנהל הפיתוח. הפרויקט היה במצב של הרבה מאוד קבוצות פיתוח קטנות, שכל קבוצה עבדה על תת מערכת, אבל לא היה בעצם אינטגרציה רבה בין הקבוצות. בנוסף, גם גוף הנדסת המערכת היה פחות חזק, כיוון שאז היו כמהנדס וחצי בשכר, כ-400 מתנדבים, עם מוטיבציה מדהימה, אבל עם פחות וקטור כיוון. ואיך בעצם ניהלת את הפרויקט, רונן? אז אני קיבלתי בעצם את הפרויקט בשלב של Initiate, פלוס תכן שבעצם התקבל עד אז באותן קבוצות. אותן קבוצות היו מומחי הנדסה וחלל מהרבה מאוד תחומים, ומה שאני עשיתי זה בעצם מצד אחד התחלתי את הפרויקט, התחלנו קודם כל להגדיר מהו היה הפרויקט, מה הדרישות שלו, יצרנו גוף הנדסת מערכת מאוד מאוד חזק, שקודם כל יצר מול גוף, נקרא לזה מול הצרכן או מול הפרודקט, יצרנו מעין צרכן וירטואלי, הגדרנו את כל רשימת הדרישות של הפרויקט. ממנו בעצם ינקנו את כל הדרישות ההנדסיות של הפרויקט, ומשם יכלנו בעצם להתחיל להגדיר את חבילות העבודה, ומול חבילות העבודה להגדיר מה הולך להיות הצוות הארגוני, או ה-OBS, או מה כוח האדם, או מה הצוותים שצריכים להיווצר, על מנת לענות לחבילות העבודה, ובעצם לדלבר אותם. זאת אומרת, התחלנו מצד אחד עם הרבה מאוד חומר, מצד שני בנינו את כל המבנה של הפרויקט מחדש, זאת אומרת, בעצם לקחנו הרבה מאוד חומר שהיה ויוצא על ידי הקבוצות השונות, והדבר הראשון שבעצם יזמנו אחרי אותו תהליך זה PDR טכני. קפצנו אחרי בניית שלד הפרויקט ל-PDR טכני, שבו חיברנו את התכן מכל קבוצות העבודה, ולמרבה ההפתעה, גילינו אגב באותו PDR טכני, שהחללית כפי שהיא תוכננה אז, לא יכולה בעצם לבצע את המשימה. כאשר חיברנו בעצם את כל התכנים הטכניים לכדי חללית אחת, גילינו שהמשקל שלה עולה על כמות הדלק שהיא יכולה לשאת במכלים. זה כבר נושא להרצאה נפרדת. אבל... בגלל זה שיניתם את הצורה בסופו של דבר. שזה שונתה לא רק הצורה, אלא גם גודל החללית וגם גודל המכלים, והרבה דברים שונו דאז. יש הרצאה מאוד חשובה שאני נותן, על באמת מה היו השלבים שעברנו באותה תקופה. אבל מה שאפשר לנו בעצם לפתור את אותה בעיה, היה בעצם הכניסה למבנה של פרויקט מסודר, זאת אומרת, מרגע שהתחלנו לנהל את הדרישות, מרגע שראינו את כל הדרישות, את כל הסיכונים, היה לנו מבנה פרויקטלי שתמך בעצם בחבילות העבודה. היה לנו, אחד הדברים הכי מדהימים שהיו, זה צורת התקשורת שהייתה מאוד מאוד מהירה בין הצוותים, זאת אומרת, לא יצרנו היררכיות, אלא מבנה שטוח. כאשר אני בתור מנהל התוכנית, הובלתי, לא ניהלתי. זה היה תהליך מדהים שבסופו של דבר, לאחר שלושה פתרונות שנפסלו, בעצם התגבשנו למבנה החללית, כפי שאתם מכירים אותו כרגע.
תאמר לי בבקשה, רונן, הזכרת את הנושא הזה של מבנה שטוח של הפרויקט, זאת אומרת שהצוותים עובדים למעשה בצורה פרללית, בשיתוף פעולה, ולא, אין איזושהי היררכיה. האם אתה יכול לומר, לסכם, להמליץ למנהלי פרויקטים לנהוג באופן הזה, באופן סיסטמטי? מה שאני ממליץ פר פרויקט, ליצור מטריצת מקבלי החלטות, או כמו שאנחנו קוראים בניהול פרויקטים רקי, ליצור מטריצת מקבלי החלטות, מי יכול לקבל איזה החלטה. כאשר יש פרויקטים שבהם צריך מבנה יותר היררכי, יש פרויקטים שבהם המהירות מאוד מאוד חשובה, ואז יוצרים מבנה שטוח עם תקשורת מאוד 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 מהירה בין הגופים השונים על מנת ליצור פתרון מהיר. אך צריך להחליט וליצור כמה שפחות אי-ודאות במי מקבל איזו החלטה. זה יכול להיות מהנדס המערכת של הפרויקט שלוקח את ההחלטות, זה יכול להיות שזו החלטה שהיא ברמה שמשנה תקציבית את הפרויקט ואת לוחות הזמנים, ואז זה אינסטנציה הרבה יותר גבוהה, זאת אומרת, גם מנהל הפרויקט וגם ההנהלה שמעליו צריכה להיות מעורבת. לכן מאוד מאוד חשוב ליצור מטריצת מקבלי החלטות. עוד דבר שמאוד מאוד חשוב בפרויקט, זה גם לנהל את כל הסטייק הולדרס, את כל בעלי העניין. כאשר בפרויקט כמו בראשית, בעלי העניין היו מגוונים, מתעשייה האווירית, מהתורמים, גופי חלל בארץ ובעולם, אנשי הצוות בארץ. זאת אומרת, הייתה מטריצה שלמה של בעלי עניין, שלכל אחד מהם אולי לא הייתה השפעה טכנית על הפרויקט, אך הייתה השפעה מהותית על הפרויקט בדרכים ישירות או עקיפות. רונן, בשלב מסוים אתה בעצם החלפת כובע ועברת ללוות את הפרויקט בפן החינוכי, אבל נשארת מאוד מאוד מחובר לפרויקט וקשור לפרויקט. כמובן, זה פרויקט רגשי ברמה אחרת, זאת אומרת, זה פרויקט לאומי, זה פרויקט בינלאומי, זה פרויקט של העם היהודי, זה פרויקט שמלמד על מצוינות בכל העולם, זה פרויקט שכל מי שנגע בו, נשאר בו חותם. ואי אפשר לעזוב פרויקט הזה. עכשיו, מה שאני עושה היום, אני בעצם מספר את סיפורה של בראשית, גם למבוגרים וגם לילדים, שבהם אנחנו מפיחים את האהבה למקצועות המתמטיקה, למקצועות הפיזיקה, הרובוטיקה, לדבר על חלל, ליצור אצלם את המודעות, כמו שאמרתי, נסגר את המעגל. המעגל התחיל בבנים שלי, שגם הם קיבלו את אותה השראה. אנחנו רוצים בעצם לגדל פה דור חדש של נוער שיקח את המדינה שלנו, את מדינת ישראל, קדימה. דור שיהיה טכנולוגי, דור שיעלה על הדור הקודם, ויביא אותנו להישגים חדשים מול העולם. והדרך ליצור את זה על ידי נטיעת מוטיבציה אישית, להראות את הדוגמה, להראות את העובדה שאם אתה חולם, אתה יכול. בארץ יש אקוסיסטם מדהים, שנשאלתי באחת החברות שבה עבדתי, למה להשאיר את סניף הפיתוח בארץ? התשובה שלי הייתה שאין מקום בעולם שבו יש קהילה תומכת כמו בישראל. זה אומר שבישראל הקהילה תומכת אחד בשני, זאת אומרת, המהנדסים בהייטק תומכים אחד בשני, ויש פה אקוסיסטם מדהים, והמטרה שלי האישית מול העתיד, זה לנסות לשמר את האקוסיסטם הזה, וגם היום אני מנסה לעזור ככל שאני יכול, גם לאנשים חדשים שנכנסים לתחום. הזכרת את העניין הזה של תמיכה הדדית. איך הרגשתם כשהתרסקה החללית? יש תמונה שלי באירוע הנחיתה, היינו אז על הדשא במבט חלל, ויש תמונה שלי ועוד כמה אנשים שמעורבים בפרויקט, שרים את התקווה ובוכים.
אני חושבת שכל עם ישראל הרגיש אותו דבר ברגעים האלה. מה התוכניות הלאה לגבי חללית בראשית 2? אז הצוות של בראשית הכריז ב-9 לדצמבר על בראשית 2, שהיא אתגר 9 לדצמבר 2020. כן. הוכרזה בראשית 2, כאשר הם העלו את הרף של הפיתוח בערך פי 10 מבחינת סיבוכיות. האתגר כרגע הוא להציב נחתת על הירח, מקפת על הירח, שזה לוויין שיסוב סביב הירח וגם יהווה בסיס תקשורת, שישרוד כשנתיים, ומאותה מקפת ירדו 2 נחתות, כאשר על כל נחתת יהיה ניסוי מדעי שונה. ושתיהן אמורות לנחות בשני הצדדים שונים של הירח, נכון? שני צדדים שונים של הירח ולבצע ניסויים שונים. כאשר זה דבר שמציב קונספט חדש בניסויי ירח ובפילודים שבעצם משודרים לירח. זה קונספט בינלאומי חדש או קונספט חדש עבור בראשית? זה קודם כל קונספט חדש עבור בראשית. לא בוצע עוד פרויקט כזה בעבר של 2 נחתות ממקפת אחת, וספייס-אל אכן מתכננת לחבר לפרויקט עוד מדינות ועוד גופים מהעולם, כדי להפוך את זה באמת לפרויקט בינלאומי מדהים. ומה שאנחנו יכולים לקבל מהסיפור הזה בסופו של דבר, זה את האמונה בזה שזה באמת יכול להצליח. אם האדם נחת ב-1969 על הירח, ושלחנו כבר גשושיות למאדים, ועשינו מבחינה אנושית דברים מדהימים, אז הסיפור של בראשית מדגים לנו איך הכל מתחיל מניצוץ אחד, שאותו הצית יריב בש, וסחף מיליוני אנשים ברחבי העולם. אתה רואה את עצמך טס לירח? הייתי שמח לחוויה הזאת, אך לא נראה לי שהיא תקרה בזמן שלי, אבל לילדים שלי, אני מניח שבשבילם טיסה לירח, יהיה אולי משהו יותר שגרתי. אם אנחנו מסתכלים על התוכנית שהציב ון בראון, בזמנו הוא התחיל תוכנית החלל האמריקאית, אז הוא כבר דיבר על זה שב-1990 כבר תהיה מושבה על הירח, מה שנפסק בעצם עם מלחמת וייטנאם והתקציבים שהוסטו מתוכנית החלל למלחמת וייטנאם. אז לקראת סיום, רונן, יש לך איזשהו מסר נוסף לדברים שכבר אמרת, שיכול לעזור ולקדם מנהלי פרויקטים באשר הם? כן, המסר שלי הוא, אחד, מתודולוגיה זה דבר מאוד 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 חשוב בניהול הפרויקט. Having said that, יש בעצם להשתמש במתודולוגיה לפי המקרה, זאת אומרת, לא להשתמש בה בתור דבר קשיח, אלא להתאים את המתודולוגיה ואת כל אוסף הכלים שצברתם עם השנים לפרויקט מצד אחד ולסביבה האנושית מצד שני. שימו לב שהיום כבר אין מבנה היררכי כמו שהיה בשנות ה-70 וה-80, אלא אתם מובילים את הפרויקט, אבל אתם מובילים אנשים. אנשים רואים בכם בעצם כלידרס ולא כמנג'רס. והפנמה שאתם מנהלים בעצם אנשים ומנהלים משימות, ואנשים הם אלה שמבצעים את העבודה, יעזרו לכם גם להשיג את יעדי הפרויקט, וגם ליצור מוטיבציה מדהימה בביצוע שלו, ושבסופו של דבר תביא להצלחה. אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה, רונן. תודה רבה, אילנית. ואתם שצפיתם בנו, אני מקווה שהפקתם תועלת רבה מהרעיון, ותקבלו השראה ותגיעו רחוק, אולי אפילו לירח. נתראה בפעם הבאה.
תודה. Every single day